שלום, כאן חגי דוידוב, ממכללת BPM, המכללה של תעשיית המוזיקה. ובסרטון הקצרצר שלנו היום, אני אתן לכם טיפ, והטיפ הזה הציל אותי פעמים רבות. כשאנחנו עורכים שירה ב-Cubase, יש לנו פיצ'ר מדהים שנקרא Vary Audio, רובכם מכירים אותו בוודאי, אפשר להיכנס לתוך הסמפל, ומה שאנחנו עושים כאן בפנים, זה יכולים לערוך כמעט כל אספקט של כל תו ותו. לחתוך, להזיז, לפצל. אפשר גם לנטרל ויברטו. עכשיו, מה אני מתכוון כשאני אומר ויברטו? ויברטו זה הרעדה של הקול. אתם רואים את ההרעדה הזאת? אני יכול למזער את זה לאפס. ואני יכול להחזיר את זה למצב שבו זה היה. אבל אני לא יכול להוסיף אקסטרה ויברטו. ומה אם יש חלקים בדגימה שבכלל אין ויברטו, ואני רוצה להוסיף אקסטרה ויברטו? אז זה איזשהו טריק שהמצאתי עבור הקלטה מאוד מאוד ספציפית שהייתי צריך לעשות עם איזושהי זמרת מסוימת, שהיה חסר לה את הויברטו הזה בצלילים מסוימים, ואני אראה לכם את זה עכשיו. אז דבר ראשון, בוא נשמע את הקטע, אני אכניס את זה ערוץ ערוץ כדי שלא נקבל את זה בבום, בסדר, פלייבק מתחיל, עכשיו. פה יש לנו מקצב, boots and cats, סטנדרטי, בס, נכניס אותו בסבב השני, הנה זה בא. מגניב מה שיצא פה, זה השטות שעשיתי בווארי אודיו, אבל בוא נחזיר את זה רגע למקור, function reanalyze audio, back to zero. ואני חסר לי ויברטו בהמון המון קטעים פה, הייתי רוצה שהיא תהיה עם הרבה יותר הרעדה של מיתרי הקול שלה, של הפיץ' שלה, שמשהו קצת יותר הדגשה של זה. אגב, הדגימות האלה כולם נלקחו מתוך הבנק בלום, שמגיע עם Cubase. אם אתם תבואו לכאן ותלכו ל-Loops and Samples, יש לכם בנק שנקרא בלום, ויש פה המון המון צ'ופס כאלה. וזה, הנה הדגימה הספציפית שאנחנו משתמשים בה, ועוד איזה שניים שלושה שסתם זרקתי מפה. אפשר לקבל המון השראה מזה, וזה מאוד מאוד טוב לכתיבה, הלופים האלה. או כחומר גלם. אז בכל מקרה, איך אנחנו עושים את זה? אז התשובה היא פשוטה, אנחנו באים, הנה השרשרת אפקטים ששמתי לצורך העניין על זה, אם אתם רוצים לשמוע את הווקל בלי, הוא נשמע ממש גולמי, ככה. אני גם בלי השליחות. EQ כן, שמתי קצת. אפקטים. בשליחה. אינסרטים. אז מה שאני עושה עכשיו בשביל לקבל יותר ויברטו, זה להכניס באינסרט, you guessed it, ויברטו. יש אפקט ויברטו מעולה שמגיע עם קיובייס. הוא פשוט ועושה את העבודה. עכשיו, הנה הפרמטרים שלו. עומק הוויברטו, זה כמו עומק של LFO, נכון? עד כמה בעצם הצליל הולך לרעוד, עד כמה המשרת של ההרעדה, של הפיץ' תהיה עמוקה, באיזה תדירות היא תתרחש, ועל הדרך יש לנו גם הרחבה סטרופונית פה. אני לא רוצה כרגע הרחבה סטרופונית, אני רוצה את זה כמו שזה בסנטר. עכשיו, עדיף לעשות את הוויברטו כמובן לפני הרוורב ולפני הדילי, שכאילו אנחנו מנסים לחכות מצב שבו זה לכאורה בא מהקול המקורי. עכשיו, אני גם לא רוצה לחשוב בערכים ריתמיים, אני מנטרל את הסינק לפרויקט, ומניסיוני 5.5 הרץ, זה נקודה טובה להתחיל איתה, אפשר לנדוד למעלה יותר, לויברטו קצת יותר מהיר, ולרדת למטה, לויברטו יותר אופראי, וכל מה שנשאר לנו לעשות עכשיו זה לשחק עם העומק. אם כרגע אני עושה פלייז, זה נשמע ככה.
מטורף, כן? אז בוא נוריד את העומק לגמרי, וזה לכאורה כאילו אין השפעה, כן? עכשיו, בנקודות שבהם אני רוצה ויברטו, אני פשוט מעלה את זה למעלה, כן? זה נשמע מאוד מאוד טוב, אם אתה יודע להתחמק לפני שהמוח קולט שזה בדיוק 5.5 הרץ, זה אורך זמן. כמובן שהמהדרין לא רק הקליטו אוטומציה של זה, אלא גם ישנו את הרייט פה. בוא נשמע נגיד ויברטו יותר איטי, 4.5 הרץ. נכון, יותר כבד. אז אפשר לעשות אוטומציה גם על זה וגם על זה. בוא נעשה ויברטו יותר מהיר. 6.5 הרץ. זה קצת היסטרי. אבל בהחלט בריינג' שמקובל של ויברטו. אז יאללה, בוא נחבר את הכל ביחד. אני אהיה באזור של 5.5 הרץ, אולי אחרי זה נעשה קצת אוטומציה. זה. אגב, ההרחבה הסטרופונית נשמעת ככה. זה זורק דברים שמאלה וימינה, שזה לאו דווקא משהו שלא היינו רוצים אולי, אבל כרגע, let's keep it simple. אז הנה זה בא, עם הפלייבק. ככה נתנו לזה אנושיות, נכון? שיחקנו גם עם התדירות וגם עם העומק, והראה לכם פייק ויברטו בשתי שניות. עד כאן היום, תודה רבה.